חג שמח לכל הצופים היקרים. כל אחד בעצם נמצא בחג הזה ורוצה שהחג הזה יעבור לאט לאט. איזה שמחה, איזה אווירה, כולם נמצאים באחדות, כולם נמצאים באותה רמה של סוכות וארבעת המינים. האחדות בעצם מלווה אותנו בכל משך החג הזה, ואנחנו רוצים בעצם שזה יימשך לנו לכל השנה. לכן אנחנו אומרים בתפילה, ועשיינו השם אלוקינו. מה זה ועשיינו? מלשון מסע. הקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים ממך שתשים עלינו את המסע הזה של הקדושה של החג, שנמשוך אותו לכל השנה כולה. לא רק זה, אנחנו חותמים ואומרים זמן שמחתנו. מה זה זמן שמחתנו? זמן זה מלשון להזמין. אנחנו מזמינים שמחה לכל השנה מהחג הזה, שכל השנה יהיה לנו את השמחה. החג הזה הוא תמצית. אנחנו רוצים מהתמצית הזאת למשוך לכל השנה. ולכן אנחנו אומרים, ועשיינו, מה זה עשיינו? מלשון משואות. מה זה משואות? בזמנם שהיו רוצים לראות אם מתקדש החודש או לא, היו מקדשים אותו על ידי עדים, והעדים היו בעצם מעבירים את הסימן אחד לשני על ידי משואות של אור. ועשיינו, אנחנו רוצים למשוך אור בעצם מהחג הזה לכל השנה כמה שיותר רחוק. היו כמה תנאים וחכמים בזמן שמחת בית השואבה שהיו עושים מעשים של שמחה. אחד מהתנאים היה לוקח בעצם אבוקות של אור וזורק אותם באוויר. 8 אבוקות של אור וזורק אותם באוויר. מה העניין לזרוק אבוקות של אור ולקבל אותם חזרה? אלא הרמז פה שאנחנו לוקחים את האור הזה וזורקים אותו כמה שיותר רחוק. כמה שיותר רחוק יגיע האור הזה. אנחנו רוצים למשוך מהחג הזה כמה שיותר רחוק אור של שמחה, אור של אהבה, אור של אחדות, וכך בעזרת השם נזכה לביאת הגואל, חג סוכות שמח.